יום שישי בבוקר, שותים נס, ביות. אחרי איזו מחלקה? אני ליד מחלקה, פה יושב הסגל. שמור פזם לפה לשם. איזו מחלקה זאת? נו תגיד! מה? איזו מחלקה? תגיד נשק. לא אמרת. בוקר טוב לכולם. זה קצין מחלקת נשק. אפי, תגיד משהו לאלה שצריכים אלה הכוסות של מחלקת נשק. יש לך משהו להגיד? אנחנו קצת פחות עניינים ממכם, אבל תכף תראה פה אותה בתאווה וחבל על הזמן. וואו. טוב, זה נשאר פה. צלם רעי. צלם רשאי להתקבל. ומגיע. כמו שהיה באלף כזה, ראו אותו הולך למצלמה אוכל. גולן, פתח את הראש שלי. להעביר קצת רע. נו תעבירו קצת פלאברה, למה אני אחר כך אלך מפה. המכונאים האלה, אל תשאל, תורג'מן. בוא נדבר על הבילד. אין שם.